שלום, ברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, מה שלומכם? תודה שבאתם, איך בבית? אתם יושבים, רואים אותנו, הכל טוב, ברוך השם. תראו מי התקבצו, זה לא מובן מאליו בינינו, אמרתי? חשוב לי להגיד את זה. תראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, איתמר בן גביר, עורך הדין. ערב טוב, ערב טוב. פעם אחרונה שרציתי להגיע לאולפן הזה, שוד ושבר. מה קרה? ערבים אימו עליי, אמרו לי נרצח אותך, נהרוג אותך, יותר חשוב שמשטרת ירושלים רק אחרי 28 דקות הגיע. קלאסי, כל הכבוד למשטרה. מה, והרביצו לך? לא, לא הרביצו לי, וגם איך אומרים, לא ממש ספרתי את האיומים שלהם. ברור. אני שואל את עצמי, איפה המשטרה? איפה המשטרה? הם אומרים להם תג מחיר, חתונה, משהו, תוך שניות הם מגיעים. יכול להיות שמישהו במשטרת ירושלים ישמח אם יפגעו בי? טוב, מעניין. גבירותיי ורבותיי, תראו מי הגיע אלינו הערב, הופעה ראשונה, שיפי חריטה. איזה אושר, נעים מאוד. מה קורה? חייבת לומר שאיך שהתקשרו אליי, חיפשתי מיד, אמרתי, בטח מלא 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 נושאים של חרדים, מה הם כבר עוללו היום. חייבת לומר שאני די מופתעת. לא, שום דבר, אנחנו מזמינים פה חרדים סתם, בלי קשר. מה שאני כמעט מאוכזבת. אנחנו אוהבים חרדים, שמחים שהם באים לאולפן, את גם אישה, גם חרדית, זה טוב לנו לשתי הרובריקות, את מבינה? רק חבל שאני לא מזרחית, הייתי סוגרת את כל הפינות. את לא? אני נראית? לא, פולניה ככה פרקסלה. תגידי, מי את בעצם שיפי חריטן? מי אני? כן. וואי, מאיפה להתחיל? אני אשת תקשורת חרדית, כמו שרואים. כן, מאיפה בארץ? גרה היום בנתניה. וואלה. עזבתי את העיר החרדית אלעד אחרי 16 שנה. אוקיי. כן, מותר לומר שגם במצב האישי, אנשים שואלים אותי איך יכולה להיות אישה חרדית שמתגרשת, אז הנה פה חשיפה בשידור חי. וואלה. ועובדת רדיו חרדי, כלי תקשורת חרדים, אוקיי. כל מה שאפשר. יפה. והנה באה לדבר גם לא על חרדים. תודה שבאת, תודה שבאת. בני ציפר! מה קורה, האיש והפפיון? בסדר, אין תלונות. הכל איתך בסדר, כל אייטם בסדר, מה קרה, בסדר. אני מסתכל על העולם מלמעלה והכל זה, אשריך. אשריך. יריד האבנים. יפה. לפרופורציות, מה שנקרא. הבאנו אותך לקבל פרופורציות. יפה, כי אנחנו קצת בבונים, בסדר? אז כאילו, צריך להרגיע אותנו מדי פעם, לתת בנו סימנים. יפה. ובפינת השמאלני המוכה והעמוקה, קבלו את ג'וש בריינר הארץ. יש פה אירוע דרמטי. המכונה סליפי ג'ו, לא, ג'וש, כן. הרבה, פעם ראשונה שאנשי הארץ משתלטים על ערוץ 20. כל האזור הזה זה הארץ, יפה. בסדר, יפה. אנחנו שמחים שבאתם, תודה שבאתם, רבותיי. יש גם... מה? הרבה דעות בארץ. טוב, יש שמאל, יש רבותיי, כך. אם זה בסדר מבחינתכם... זה לא רואים בדרך כלל. ואם זה בסדר מבחינתכם, את הפטיש לא הביאו לי, זה מעצבן אותי. הם שם מנותקים. עוז, תביא לי את הפטיש, השם עוז לעמו ייתן, שהעוז יביא פטיש לעמו. אתם באמת חושבים שבני הוא ימין כאילו? זה ההגדרה? נראה לי יותר ביביסט מאשר ימין. בסדר, ביביסטים זה ימנים, ביבי הוא ביו, זה תודה, תודה עוז. בוא, שירו אותך, למה שלא יראו אותך, בוא. תראו איזה חמוד עוז. ממושמעי. אחלה. אחלה עוז. בסדר, טוב, רבותיי, בואו נתחיל, יאללה, מה יכול להיות? טוב, מה נגיד? בוא תתחיל אתה, אמר בן גביר איתמר, דווקא מעניין אותי לשמוע מה אתה חושב על זה. נגיד שאפילו אני חושב שלומר לאם שקולה כל מיני מילים, כמו הבן שלך מתהפך בקבר וכל מיני כאלה, זה נבזות וזה מגעיל וזה אסור לעשות את זה, ואני לא מגלגל עיניים, אבל מצד שני, עצם ההגעה לבית שלה זה סופר לגיטימי, אם לא לחלכים את האמירות האלה, 100%. למה הם יכולים לבוא לבתים של שרים, לבית של ביבי, ולשגע אותו, ולמרר לו את החיים? אף אחד לא אמר שלא. ולאשתו. לעשות ממחאה מותר? אף אחד לא אמר שלא. היו כאלה שאמרו, מה פתאום, הם מגיעים, יכולים להגיע, ומותר להם להגיע לכל מקום. זה לא העניין. אבל האמירות מגילות. שיפי. זה לא פייר שאתם שמים אותי אחרי בן גביר. הוא אומר את מה שאני רוצה להגיד, רק ביותר עדינות נשית. מה שאני באה לומר זה שכשרואים כאלה דברים, זה באמת נורא מזעזע. אבל אי אפשר להתעלם מהעובדה שבסופו של דבר, כשאתה מכניס אליך הביתה, על הגג, סיטואציה מסוימת שמן הסתם תגרור כזה דבר, אתה לא יכול לצפות שאנשים באמת יישבו בשקט. זאת אומרת, צריכים לקחת את זה בחשבון. אבל? יש אבל? בטח שיש אבל. כזה דבר, זה משהו שאני חושבת שאף אחד, מכל מגזר, מכל מקום, לא יכול לקבל, וזה בהחלט, זה דוחה. מר ציפר. אוקיי, אז לי יש דעה טיפה שונה. אין פריבילגיות
למישהו שהוא ממשפחה שכולה. למה? אדם ממשפחה שכולה מותר לקלל אותה, או מותר לא לקלל, או לעבור על החוק, או לעשות פרובוקציות שלאחרים אין, ואם זה ניצול שואה, אז הוא פחות טוב. כאילו, מה הסיפור הזה? כן, אבל אתה לא תגיד, אם תגיד לניצול שואה, חבל שלא ישמידו אותך באושוויץ, אז זה לא עובר. לא צריך להגיד, לא צריך לקלל אנשים באופן כללי, אבל זה לא קשור למשפחות שכולות. צריך להפסיק עם מה, כאילו יש פריבילגיות למשפחות שכולות. אני מצטער להגיד את זה. סבתא שלי הייתה אם שכולה. So what? אז מה, אז היא יכלה ללכת לשים על הגג של האנשים שיצעקו לביבי? מה הקשר? מה זה קשור? בני, הסיפור כאן זה זה שאומרים לה, הבן שלך התהפך בקבר. נכון, אבל לא צריך גם להגיד את זה לניצולי שואה. לא צריך להגיד את זה לסתם אנשים. לא צריך להגיד את זה באופן כן. מה הקשר? לא צריך, אין פריבילגיה. קודם כל, יש פריבילגיה. מה הפריבילגיה? מותר להיות גס רוח עם אחרים ולא עם... אנחנו צריכים לתת להם את הפריבילגיה על כך שהם נתנו את היקר ביותר להם עבור המדינה. אז קודם כל, לכבד. אז רגע, תביא בישוח שקול. לא להשוח שקול, לא לדבר. לא לדבר. צריך לכבד כל אדם. לא לערב את השכול בנושא הפוליטי. כמו שאמרת, מותר להפגין מול הבית שלהם, למרות שהם לא אנשי ציבור, אבל מי שרוצה שיפגין בסדר. אבל בוודאי ובוודאי, לא לטנף את הפה ולא להגיד, חבל שהבן שלכם, הבן השני שלכם לומד, חבל שאלוהים כבר העניש אותם, לדבר על השפעות. אבל אני רוצה להגיד משהו, כי אתה יודע, למרות הביקורת שיש לי על נתניהו, הוא אח של גיבור ישראל, של יוני נתניהו, השם מקום דמו. ואני שואל אותך, אם צריך להפגין רגישות, ואתה צודקים, צודקים לגמרי, בעניין משפחות שכולות, זה נורמלי איך שבאים לנתניהו ומקללים... הנה, תראה קטע, שבמקרה חנו קטע, ישי הדס באו מהמפגינים, תראו. נו, יאללה, תראו לנו את זה בבקשה, רבותיי. כמה היינו מרוויחים אם אחיך המוכשר והישר לא היה נופל חלל. אם אחיך היה נשאר בחיים, לא היית מעז להתנהג ככה. לא היית חי ביניהם תנות חזירית ומנקרת עיניים, כי לא היה לך פנים להביט לו בעיניים. טוב, זה קטע קטע, הוא אומר, היה בוש... זה אותו דבר? לא, לא, הוא היה אומר בוש בך. זה לא אותו דבר. זה הקטע ש... לא, תגיד לי, ואסף הראל, שעשה ריקוד, ביבי, יוני מת, יוני מת. אני אגיד לך מה, נו באמת. אבל אתה אומר שהפרשיות שלהם כמשפחה רגיעה, אבל הם הכניסו את זה אליהם הביתה, הם... אין להתפלא, שלא שמענו היום את הגינוי ממשפחת נתניהו, ולא נדבר על... שמענו... תעצור שנייה, תראו לבקשה את ראש הממשלה, תראו לג'וש את ראש הממשלה, בבקשה. תראו לו אותו. אח שכול, אני מתקשה לשמוע את האמירות שאחי יוני שנפל במערכות ישראל, יוני היה מתבייש בך, יוני היה מתהפך בקברו. ולכן כשאני שומע אמירות כאלה מכוונות לאחרים, כמו שנעשה בקיסריה, אני מגנה את זה בכל תוקף. אנחנו חייבים לכבד את תחושת האובדן של המשפחות השכולות באשר הן, ואני אומר את זה לכולם, מימין ומשמאל. לא, אל תגיד לי עכשיו, לקח לו זמן, תפסיקו כבר למדוד זמן כל הזמן. קודם כל, אני מודד זמן, כי כשככה מתנהגים לשכנים, אגב, של נתניהו, בקיסריה, מטנפים את הפה, אנשים המעריצים הגדולים של נתניהו, שמקבלים... אבל תבייחס למה שהוא אמר, אתה אומר לי, לקח לו זמן. מה הקשר? שמקבלים עידוד מאנשים שיושבים בבלפור, ואתה יודע טוב מאוד... איזה עידוד? מה עידוד? הוא מגנה אותו. ולא מגנים את זה, לא מגנים. הנה הוא גינה, מה לא מגנים? ולא צריך לגנות כל... צריך לגנות... ציפר בנימין. צריך לגנות כל גסות רוח. מה הקשר? מה הקשר? לא, זה לא נותן לבני משפחות שכולות להתנהג הם בחזירות. תפסיקו. איזה חזירות? חזירות לעשות פרובוקציה כזאת שבגלל שאסור להתקרב לבית של נתניהו, אז הם דווקא... מה קשור אבל למשפחה השכולה? מה זה קשור? למה אתה מערב את השכול בזה? אסור להם להתנהג בצורה. מה לפי המארגנת של כל הדברים האלה? אני נגד... אני נגד שיקללו את הבן שלה, אבל היא המארגנת של כל הדברים האלה. למה להתאמר? לא, סליחה, לא. יש מחלוקת על זה שמותר להפגין להם מול הבית? אוקיי, תודה. שיפי, בבקשה, רצית להגיד משהו? אני נורא מתחברת. מה זה, היו צריכים להחליף פה את הצדדים? לא, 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 הכל בסדר. אבל תראו, טוב שיש לנו... רגע, ואם זה ניצול שואה או סתם נכה, אז כן מותר להגיד לו הלוואי שהתאמר? לא, מותר להגיד הלוואי שהבן שלך ימות, חס וחלילה? לא, אבל אנחנו מכבדים, אבל ג'וש צודק שאנחנו מכבדים את אלה שנפלו למעננו. אנחנו מכבדים אותם. בסדר, עכשיו אני רוצה לראות, טוב שיש לנו את סעדי בן שטרית, שנותן לנו קצת פרספקטיבה עם מי אנחנו מתמודדים, גם בצד השני, בבקשה בואו נראה הערב, זה מעכשיו, עכשיו, תסתכלו. והתעמרות בנו האזרחים.
בשנות ה-30 היה צורר ליהודים, הוא היה בגרמניה, והוא התנהג בדיוק כמוך. שיסה, הסית, הרס. יופי, מצאתם עכשיו איזה אדם מהשוליים של השוליים. ועכשיו אנחנו נשים אותו בפרונט, וזה אותו דבר. וזה אותו דבר, כמו חבורה של מפגינים, שמובילים את התמיכה בנתניהו, ועומדים עם מיקרופון. מה ההבדל? מה ההבדל? למה זה לא אותו דבר? למה זה לא אותו דבר? עידון, זה שאתה מלגלג, השיטה שלך שאתה מלגלג, לא הופך אותך להיות צודק. שתכיר, עוד משהו, עידון. למה אתה לא מסוגל להגיד שאתה מגנה גם את זה כמו שאנחנו אמרנו? כן, למה אתה עכשיו... לא, אבל עם זה פותחים מהדורות. עוד משהו... למה לא פותחים עם זה? השוואה להיטלר. השוואה להיטלר. לעומת מישהו שעומד... הם לא מהשוליים. הם לא מהשוליים. אגב, רונית לב הזאת מקבלת חיבוק הכי ענק משפחת נתניהו, משרים בליכוד. איפה? איפה? אדוני, אני אגיד לך תעודות? בבקשה, אדוני, תשאל את משפחת נתניהו ואת יאיר כשלך, אם הוא מכיר את רונית לב, כן או לא. מי זאת רונית לב? מי הוא מדבר? מי זאת רונית לב? תשאל את אמיר אוחנה. מה אתה רוצה? זה שתשתיקו אותי, זה שתשתיקו אותי, לא יפרו את הדברים שלא לא נכונים. אמיר אוחנה נפגש עם רונית לב. מי זאת רונית לב? מי זאת רונית לב? תסגור דיידן, תסגור. שכל הזמן מובילה את ההפגנות ל... מי צייץ? לא, אבל השיטה... אבל לא, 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 אני באייטם אחר. לא, אבל השיטה שלך... ג'וש, עברנו אייטם. אני אספר לך משהו. קודם כל, באהבה דקל, דקל כבר לא איתנו. אוקיי, טוב. תיפטר מזה. וגם השיטה שאתה מלגלג לחברי הפאנל, לא הופך את הדברים שלך לצודקים יותר. טוב. כדאי גם שלא להקשיב. אתה מה, אתה נפגעת? לא נפגע, לא נפגע. הכל טוב? אני לא רציתי לפגוע בך. לא, רק אני אומר. זהו, אתה צריך לגנות. א', באהבה דקל, נגמר, אנחנו כבר... אוקיי, בסדר. ודבר שני, בוא, תחזר. לוקח את זה לתשומת ליבי. תודה לסליפי ג'וש. גם, אתה רואה עוד פעם דרך להקטין, להנמיך. אתה לימדת אותי את זה, אבל. זה לא יעזור, אבל אתה לימדת אותי את זה. סליחה, תודה לג'וש בריינר. יאללה, תראה לי את יאיר גולן. איפה איתם על ערבים בשנת 2000, בפני מדינת ישראל עומד כאן איום קיומי המתאפיין בכך שהוא איום חמקני, ואיומים חמקניים טבעם שהם מדומים לסרטן. סרטן שזה סוג של מחלה שרוב האנשים שמתים מהם, מתים בגלל שהאבחון היה מאוחר מדי. כאשר מבינים את גודל האיום, כבר מאוחר מדי לטפל בו. אז עכשיו הוא אומר שבעצם איפה איתם בגלל שהוא אמר את הדברים האלה, הוא לא יכול להתמנות ליושב ראש יד ושם. ובעצם שוב אני אומר, תראו, יש פה מלחמה על התודעה, מלחמה חשובה מעין כמותה. הם מנסים במשך עשרות שנים לחנך אותנו שאנחנו לא נהפוך לנאצים. כאילו הלקח מהשואה זה שאנחנו לא נהיה נאצים. וכל הזמן מתכתבים ממה שקורה בינינו לבין הפלסטינים, לבין מה שקרה בין הנאצים ליהודים באירופה. ואת זה צריך לגדוע, ולכן נורא חשוב בעיניי שאפי איתם ימונה ליאור יד ושם. מה אתה אומר, בני? אני חושב שאפי איתם צריך להיות ממונה ליאור יד ושם, הוא מתאים להיות... וההפך, מה הבעיה איתו? איש שקיבל את איתור המופת. איש בהחלט, אם לא הוא, אז מי? שמעת מה הם אומרים? הנה, זה הדברים שהם אומרים. ברור שהם לא רוצים אותו כי הוא ימני והוא כזה איש... עם כיפה. הוא נגד הערבים. הוא אמר דברים נגד הערבים. עכשיו, מה הוא הלקח? זאת הנקודה, וזאת הנקודה. נכון, אבל זה לא הלקח של... שהם מנסים להתכתב בין השנאה של היהודים לשנאה לערבים. נכון, נכון. ואני חושב שדווקא כן, כי הגיע הזמן, מה שקרה ביד ושם זה לאט לאט הידרדרות לכיוון הזה שמביאים קבוצות עם מדריכים שהם לא של יד ושם, שנותנים שם הדרכות ממש מול הפרצוף של אנשים שהם בעצמם ניצולי שואה, על כך שאנחנו כמו הנאצים. שם ביד ושם. ולא פעם ולא פעמיים אנשים התלוננו על כך. שזו בושה, ואולי באמת הגיע הזמן שמישהו כזה, להפך, אדם שכל המהות שלו היא להגן על יהודים, על ארץ ישראל, הרי מה זה יד ושם? מדברים פה על יהודים, מדברים פה על זוועות שיהודים עברו, והוא זה שנלחם למענם, אז אני לא מצליחה להבין את האנשים שמתנגדים לו. השאלה היא לא איפה איתם, לא באמת אכפת לי אם איפה איתם יהיה, או גרשון הכהן יהיה. צריך שיהיה מישהו ראוי לתפקיד, כמו שאמר בני. אני לא יודע מה הופך את איפה איתם להיות ראוי להיות יושב ראש יד ושם. בעיניי זה פשוט מינוי פוליטי, ותפקיד של יושב ראש יד ושם צריך להיות ללא מחלוקת, צריך להיות מעל הפוליטיקה, באמת מעל הפוליטיקה. אדם שהוא ניצול שואה, חוקר שואה,
לא איזה מינוי פוליטי של איזה עסקן שהיה פעם חבר כנסת והיה פעם אלוף בצבא. לא נראה לי ראוי. אבל זו בדיוק הבעיה ששומעים את רולכם בשמאל, אז אנחנו לא ראויים לכלום. לא, לא חשוב. רגע שנייה, כשרוצים למנות... אז באופן אינרנטי שנויים במחלוקת. בדיוק, כשרוצים למנות איזה שופט שיש לו אולי אג'נדה, הוא שנוי במחלוקת. מה פתאום, הוא שנוי במחלוקת. וכשרוצים למנות איזשהו פרקליט שאולי הוא ימני או משהו, מה פתאום, הוא לא ראוי. וכשרוצים למנות עיתונאי ולהגיד הנה עיתונאי, לא, מה פתאום, הוא לא ראוי. למה? תסביר לי. כנראה שהוא גם עבר כמה מבחני קבלה לתפקיד הזה. לא עבר שום מבחני קבלה, מבחן קבלה עבר בבעלה. ולקחו אותו ויהיו עוד 200. אם זה היה יאיר גולן, גם היית אומרת אותו דבר? אותו דבר, תקשיב, אני אומר לך באמת, תפקיד של יד ושם, אז תיתן להם רעיונות. הוא גם יודע לזהות תהליכים. אז אתה טוען שמי שבעצם מכשיר, מי שבעצם בחר בבן אדם הזה, הוא אוטומטית לא בחן אם הוא מתאים או לא? הרי לא הביאו אותה. מה הופך להיות מתאים? למה אביגדור קהלני אני לא יכול מתאים? אז היית שואל את זה על כל בן אדם. תראו, איש לא היה. אביגדור קהלני. ידעת מי היה גל יד ושם בוטר. כן, אבנר שלב. בסדר. ומי היה קודם? זה יור, זה לא מנכ"ל. יור. אז מי עכשיו הגל? היה טומי לפיד, שגם הוא היו יציאות על ערבים היו. סליחה, ניצול שואה, לא יכול להיות בתפקיד השבוע שדר. מי אמר אבל שהוא מדהים? לא, אני אומר שגם היו יציאות נגד ערבים. נראה לי ראוי שמי שיהיה בשבוע שדר ושם, יהיה אדם שיש לו איזשהו קשר ממש לשואה, חוקר שואה, ניצול שואה. יהודי יש לו קשר לשואה. תודה. בבקשה, אז אביגדור קהלני, אני בעד. אוהב דקל. אנחנו תמשיך עם זה. פרסומות, בבקשה. היי, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ9-10, בואו נמשיך. בעוד קבינט הקורונה ממשיך לדון בהקלות בסגר, נתוני התחלואה ממשיכים לעלות. לפי נתוני ההדבקה החדשים, חזרנו מחדש לבין 800 עד 900 נדבקים מדי יום, ומקדם ההדבקה עולה כבר לרמה של אחת ומעלה. במשרד הבריאות רואים את הנתונים הלא מעודדים, ומזהירים כי בקצב הזה יהיה סגר שלישי כבר בחנוכה. טוב, סגר בחנוכה זה כבר לא מפתיע אותנו כל חג, אחרי זה פורים, סוגרים שנה. וממשיכים, כל חג סגר. מה נעשה באלת? כל הדוסים נוסעים אלת בחנוכה. מה יהיה? אלת פתוחה, לא פתוחה, איך זה עובד? אבל האמת היא שבאמת אנחנו נעים בנושא הזה מקיצוניות אחת לקיצוניות שנייה. יש קורונה ויש מחלה, וזו מחלה ארורה ונגיף ארור. ומצד שני לא צריך לסגור כל הזמן ולהפוך את המדינה הזאת לאיזשהו אי סגור, בטח לא לפרק את הכלכלה ולהרוס עוד כמה דברים בדרך. וצריך להיות חזקים. אני חייבת להגיד משהו כמו אישה. אם את חייבת, אז חייבת, כן. חייבת, בוער כן. בי. אני אומרת ששיטת האקורדיון הזאת, סגרו את הגנים. מישהו שם בטוח התגעגע על המנגנת, והם פשוט עושים את זה על חשבוננו. אקורדיון שנפתח, אז תחזירו את זה, כאילו די, לפתוח, אני לסגור. רואה, אני מסתכל על מה שקורה בעולם הרחב. ובעולם הרחב, באירופה, במדינות המתוקנות, יש סגרים. אין סגרים. עכשיו בטורקיה עשו לוקדאון מוחלט, ואף אחד לא פותח את הפה, והכל בסדר, וככה זה. אנחנו עד שלא יהיה חיסון. מתחילים לראות אבל את האור בקצה המנהרה, לא עם כל החיסונים האלה. עד שלא יהיה חיסון, והרבה אחרי שיהיה חיסון, אז נסבול. אבל אתה אומר שעשו לוקדאון, פה לא עושים את זה, פה פותחים וסוגרים. לא, לא מפתיע אותי שבני ציפר פה חברי וראי. כן. מורי, רבי. אולי אפילו מבחירי עיתון הארץ. רוצה מאוד שאנחנו נהיה כמו טורקיה. זה ההשוואה, שם הוא רוצה להגיע. מה? תראו כבר קורה בטורקיה. לא, ושם... בטורקיה הייתה הפקרות, ושם... אני הייתי בטורקיה. הכל עכשיו, היה פתוח, ועכשיו הם סגרו. ושם אז זה גם יש סגר, ואף אחד לא פוצה פה. וזה מה שרוצים, שלא יפצו את הפה. ואנשים פה רעבים ללכת. גם בצרפת לא פוצים פה, כי שם אין סגר, כי שם אין סגר בין. יש עוצר כל לילה. יש עוצר כל לילה. אין שם סגר כמו בישראל. החנויות סגורות. המדינה היחידה במערב, חוץ מאוסטרליה, שעשתה סגר, זה מדינת ישראל. ועם כל הכבוד, אנשים פה רעבים ללחם, אנשים פה צועקים, המצב הכלכלי קטסטרופה. באמת סליחה שיש מגפה. זהו, אז ביבי אשם, קטסטרופה. נכון. לא כן. אמרתי שביבי אשם. הוא ייצר את הנגיף בבלפור עם שרה ויעיר ואיציק זרקה. המדינה לא נותנת זרקה. לאנשים האלה פתרונות. תמשיכו ללגלג, המדינה ברור הזאת לא נותנת בעיה קשה, לאנשים אבל פתרונות. אבל אני אומר לך זה המצב. בכל מקום כך. זה לא בכל מקום בכל כך. כן, לא, לא, אבל בנושא הזה של הסגר, לפעמים הממשלה הזאת יותר מדי קיצונית. צריך לאפשר לכלכלה להתנהל, צריך לאפשר לאנשים לחיות. צודק בדבר אחד, אתה רואה אנשים, באמת המצב כלכלי חרב עליהם עולמם. אבל זה מה שמפריע עליהם. שאנשים יוצאים לרחוב למחות. אתה אמרת את זה בסייפה. אמרת ושם אף אחד לא פוצה פה.
בסדר, זה מה שמפריע לכם, שאנשים יוצאים לאחור. שאנשים שורפים את הבדים, את החנויות הסחורות שלהם, כי כבר לא יכולים להכניס כסף הביתה. זה מה שמפריע לכם. אבל אין מה לעשות. יש מה לעשות. ברגע שפותחים יותר מכך. לעזור לכלכלה. לעזור לעצמאים. ואז עוד פעם סוגרים. בסדר, אבל הכוונות, בואו... Today we're making history again. This is the first ever official ministerial visit from the Kingdom of Bahrain to the State of Israel. It marks another important milestone on the road to peace between our two countries and peace in the region. The peace between Israel and Bahrain is built on solid foundations of mutual appreciation and shared interests. טוב, שר החוץ של בחריין הגיע היום לישראל, סגרו את כביש אחד בשבילו, וזה כזה עובר בני מתחת לרדאר, כאילו... אז אני אגיד מה הבעיה. אני אגיד לכם מה הבעיה. הבעיה היא שאנחנו לוקחים for granted את המדינה שלנו. האדם היחיד שלא לוקח for granted, כאילו מאנשים מאליו, זה נתניהו. הוא האדם היחיד שהוא מזכיר לי את אבא שלי, שאבא שלי כל פעם שהיה משהו שהיה קורה במדינת ישראל שהיה טוב, הוא היה אומר, תראה איך, לאן הגענו, מה היה, איפה היינו לפני 50 שנה כשהוא חי? איפה היינו? היינו כמו איזה סמרטוטים, כל אחד היה מכה אותנו וזה. אנשים הפסיקו להעריך את הדברים האלה שהם היסטוריים. תודה לביבי. היסטוריים. תודה. והיחיד, תודה עכשיו לא. אני אומר, מכיוון שאני מכיר את בנימין נתניהו אישי, כן? האיש הזה הוא באמת ובתמים, בליבו, ועד שלא תכירו אותו לא תדעו את זה, הוא אוהב כל כך את מדינת ישראל כמו שאוהבים, לא אוהבים אישית משהו. כלומר, זה בשבילו הוא אהבה, נו. ואז בשבילו הוא ממש מתלהב מזה ובאמת מתרגש מהדברים האלה, וזה כל כך עצוב שיש כל כך הרבה אנשים. לא מצביע עליך. Present company excluded. שלא מתלהבים, בכוונה לא מתלהבים. אבל מצד שלישי... מישהו אומר לא להתקדמים האלה? מצד שלישי, רגע, יש משהו שנורא מתלהבים. הנאום הזה ייגמר. רגע, מצד שלישי משהו שזה מעצבן את השמאלנים. השלום, רק בשביל זה היה צריך להביא את שר החוץ של בחריין, כי לעצבן את השמאלנים, כדי שלא ייתנו את זה במקום ראשון בחדשות. בכוונה, זה בול מה... אז עכשיו, זה הדבר המשמח. רק בגלל הנאום היפה שלך היה צריך להביא את השלום עם בחרי, רק בגללך. אחרי הכתבת תרבות וספרות פה, ממש, את כל העיתון הבאת. מותר לו. דבר אחד צריך להגיד, תודה לנתניהו על הסכמי השלום, ותודה לנתניהו על ביטול החלת הריבונות על יהודה ושומרון. שימשיך כך. תגיד לו ממני, בנימין, תגיד לו ממני. נו, בסדר, אנחנו מסכימים כולם. לא, בסדר, אבל צריכים... לא, מסכימים. כל הכבוד. כל הכבוד, שימשיך לעשות שלום, ולא להכיר ריבונות. הם באו ללמד אותו מה זה שלום, הביא להם שלושה הסכמים, כן. תנו לו לבן אדם לפעמים באמת רגע אחד לעשות משהו טוב, בלי להכניס גם את כל שאר הדברים שעומדים מאחור הזה. אי אפשר הכל, אז כאילו... למה הוא מוכיח שהוא יכול הכל, לא? כל עוד זה שלום תמורת שלום, שמחה רבה. לא, זה לא רק תמורת שלום. זה שאלה. אבל בתוך כל הטוב הבואו הזה, זה כיף ש... אל תיתנו להם F-35. זה משהו אחר. למה לא? למה לא? יש מצב שלישראל יש אינטרס שיהיה להם. הנה, אינטרסים. נכון. לפני חודשיים, הם היו הראשונים להגיד, נראה לכם, הוא בחיים בישראל. מה שביבי עושה זה טוב. עכשיו F-35... כל דבר שהוא עושה. מה שהוא עושה השליחים שלו, קינה, נתן העזתי פה. אני מתכוון לזה שיהיה מרי אזרחים בגדה המערבית, שתהיה התקוממות עממית נגד הכיבוש הישראלי. אני חושב ש100,000 פלסטינים יכולים לקטר התנחלות ולהפריד אותם מעולם בלי למכות בשום אלים. יבואו 100,000 פלסטינים, ישבו על האדמה מסביב להתנחלות. חלילה. טוב, זה ג'בל זחאלקה שהיה חבר כנסת, פלרטט פה עוד פעם עם אלימות, לא שזה מפתיע במיוחד. כן, בבקשה, ג'וש לא, בריינר. לא, תשמע, אני חושב שאסור בשום פנים ואופן שמישהו במערכת הפוליטית בבלדו היה, ישתף כן. פעולה עם הרשימה המשותפת. וצר לי לראות את ראש הממשלה שלנו משתף פעולה עם יושב ראש סיעת רע"מ ברשימה המשותפת. יש לנו אייטם על זה. תראה מה חברי הרשימה המשותפת, איך הם מדברים. וראש הממשלה שלנו... זה בלד. בלד מהרשימה המשותפת. זה בלד. תקשיב, נכון, זה כואב לי על
הלב לראות את ראש הממשלה שלנו. יש לנו אייטם על זה. משתף פעולה עם רשימה. הבנו את הקטע, מצחיק, קוראה ענק. ואנחנו נקראים צחוק. עכשיו תדבר על גופו של עניין. שיתוף הפעולה של נתניהו עם הרשימה המשותפת, היא מגונה בעיניי. בוא, אני לא מגן על ביבי, ומה שאמרת ראוי לאייטם נפרד. אבל מה אתה, בוא נדבר לגופו של דבר. איפה המשטרה? איפה היועץ המשפטי לממשלה? למה? אתמול לא באו שוטרים ועצרו את הזבת המחבל הזה, לעצור אותו ולהגיד לו, אדוני, מדינת ישראל הוא לא חבר כנסת, זה לא חסינות. וגם אגב, אם הוא היה חבר כנסת, זה יעבור אותו ליותר חשוב מדי. כשרוצים, אפשר. על היועץ המשפטי שלנו, לא מעניין אותו הדברים האלה. משפטים, שבת פרשת משפטים בושה, את זה עוצרים. ואחד כזה שמאיים, שמדבר על רצח, הוא לא אמר רצח. מה זה לקטר את החלוט? מה זה לקטר את החלוט? עכשיו, בואו אני אגיד לכם. בני, בבקשה, בני ציפור. אני רק אגיד משהו קטן. אני במקרה מטייל הרבה בהתנחלויות, בין ההתנחלויות וגם בכפרים הערבים. מתי אתה עורך היום? זהו, לא משנה. היום אתה הולך לכפרים מסביב, נגיד לקריית ספר, או לכל המקומות האלה, חשמונאים וכל אלה. כל הכפרים הערביים שמסביב, הכל שלטים בעברית, הנחות לאברכים, במוסכים וזה. אין אנשים שיותר מעוניינים שיהיו התנחלויות מהפלסטינים שגרים בהתנחלויות. אני מציע, אל תדבר בשמם, בני. אני אגיד לך מה הופך את זה. אני לא מדבר על המנהיגים. בוא, אני מציע שאתה לא תדבר בשמם. מה שהופך את ביבי... אני לא מדבר בשמם, כל אחד ידבר בשמם. מה שהופך את ביבי לכזה גדול זה העובדה שכל דיון על כל נושא וכל בן אדם איכשהו נגמר בביבי. לא, העניין הוא לא... לפתולוגיה. לשמוע כזה דבר, ולא להזדעזע, ולא להבין את המשמעות שעומדת מאחורי הדברים שהוא אומר, היא מזעזעת. אז די רגע עם ביבי. ויש לי המון כבוד לביבי. די. קיצור, בריין, נדר, צריך לשמוע... ותעבירו בבקשה, אייטם הבא בבקשה, תודה. אחים למי? אחים לך? ביבי. ראש ממשלה עם כתבי אישום זה בעצם להפך. זה כתבי אישום עם ראש ממשלה. זוהי האמת, כשלבן אדם יש כתבי אישום, זה מה שמעסיק אותו. זה הדבר העיקרי שמעסיק אותו, כשיש לך חבר הכנסת קרעי, בבקשה. כתבי אישום. חבר הכנסת קרעי, בבקשה. כשיש לך כתבי אישום, מה שמחזיק אותך ער בלילה, זה לא האיראנים, זה לא הקורונה, זה לא הכלכלה. מה שמחזיק אותך ער בלילה, זה שאתה שומע שוב ושוב בתוך החשיכה את ההדהוד של טריקת דלת הברזל מאחוריך בתא הקטן שלך בבית הסוהר. כמה אנרגיות, עוד הצעת חוק, נופלת, עוד הצעת חוק, נופל, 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 נופל. זה טוב, זה היה הצעת חוק שראש ממשלה אוסר עם כתב אישום, מפסיקים את כהונתו. מה שהיה מעניין זה הציוצים היום. תראו לנו בבקשה כמה דוגמיות. אורנה ברביבאי מיש עתיד חלם, האבא של ניגוד העניינים, ראש הממשלה הגיע כעת למליאה כדי להצביע נגד החוק שיאסור עליו לכהן בעתיד עם כתבי אישום, כחול לבן עם לתו כולם, וגם תמר זנדברג צייצה ציוץ די דומה. נתניהו היה נגוע באים אימא של ניגוד העניינים כשהצביע כרגע על הצעתו של לפיד להפסיק כהונה של ראש ממשלה עם כתב אישום. לפי כללי האתיקה לחברי כנסת טרם ההצבעה הוא היה צריך להודיע שיש לו עניין אישי בהצעה, אבל כבר צפצפו שם על כל חוק, כלל ונורמה. אז מה זה עוד אחד לאוסף? פונה ליועמ"שית הכנסת. בני. קודם כל אני רוצה להגיד משהו על הפוזה של יאיר לפיד, שהוא ממש חיקוי, הוא מנסה לעשות חיקוי וגרוע של נתניהו. זאת אומרת, הוא עומד עם היד ככה, בחצי צד כזה, שזה ממש נתניהו, וגם יש לו, הוא מנסה לעשות את השתיקות האלה שיש לנתניהו. כן, ככה אתה מתרשם. אבל העניין הוא שנתניהו למד במקור, למד את זה בארצות הברית, למד דיבייט, למד לליבור. אין כמו, אין כמו. ולפיד לא למד בשום מקור. אין כמו. ולכן האופוזיציה נראית ככה. אין כמו. זה הכל. לא, אבל יש כאן שאלה עקרונית, והשאלה העקרונית שהם לא מבינים כל השמאלנים, אבירי זכויות האדם, שהם מדברים כאן על משהו שהוא בניגוד לחזקת החפות. מה זאת אומרת של האדם שיש כתב אישום לא יוכל להיות ראש ממשלה? הרי מאיפה התפיסה? תפיסה אומללה. אנחנו זוכרים את רפול, אנחנו זוכרים את נאמן, אנחנו זוכרים כל מיני פוליטיקאים שעשו להם סיכול ממוקד. למה? כי אלה להגיש כתב אישום, הנה אתם לא יכולים. זה מנוגד לדמוקרטיה, ומישהו שיש לו כתב אישום יכול להיות לטעמי לא רק ראש ממשלה, גם שר. זה טעות כל ההלכה הזאת של פנחסי, וכל דבר עד שיורשה בפסק דין חלוט. של הדמוקרטיה, זה חוק לא חוקתי, לא דמוקרטי. קודם כל, נדבר רגע על המהות. המהות הוא שיש כאן כרגע ראש ממשלה
עם שלושה כתבי אישום בעבירות שחיתות חמורות, וצודק יאיר לפיד, יש פה בעיה אמיתית. אבל זה לא משהו שלא נבחן על ידי המחוקק. אני לא אומר, חוקי זה חוקי. לא, וזה נבחן. ראש הממשלה הוא חוקי. זה נבחן ודובר ונחקק. יש בעיה מוסרית אמיתית. בכך שהאדם הכי חשוב במדינה לא יכול להתעסק בדברים שהם באמת חשובים, כי כל הזמן, כי כל הזמן יושב לו בראש, העובדה שהוא יכול להיכנס לכלא. זה א', זה נחקק אחרי דיון בכנסת, בוועדות הכנסת. ב', 11 שופטי בג"ץ החליטו על זה. ג', מיליון 300 אנשים הצביעו בשביל הבן אדם הזה. יש לנו את החוק, אבל אני כן רוצה לגעת עוד נקודה אחת, סליחה, ממש. הסיפה של הדברים של אורנה ברביבאי, כחול לבן, שנבחרו על הטיקט שהם לא ישבו תחת ראש ממשלה עם שלושה כתבי אישום וברחו ברגע האמת ושוב התגלו כשפנים. אני רק מצפה מאיש ציבור שידאג קצת יותר בפרטים, ועם כל הכבוד אי אפשר לעמוד מעל הבמה ולהגיד שאת נתניהו מעסיק בלילה רק הדברים האישיים שלו. ראינו פה כל כך הרבה דברים טובים שהוא עושה, הנה בחריין, הנה טיפול בקורונה, כן. טוב או לא, לא כל. רק זה מה שמעסיק אותו. מצייץ מציאת, שי פרידמן ממקור ראשון, ממפלגת רם, אחר נפרסם בשביעי, הוא עובד גם בשביעי, חומרים מעניינים למדי על מפלגת רם שלכאורה יקשו על כל מפלגה ציונית לשתף עם הפעולה. אבס מנסור מייצא קו די מתון ברשימה המשותפת, אבל מפלגתו באופן היסטורי ואידיאולוגי מבטאת קו אנטי-ציוני וישראלי מובהק, ניתן כמה דוגמאות, ואז הוא מראה כאילו שהרשימה הזאת של רם נפגשת עם כל מיני מחבלים שהשתחררו מהכלא, וחיבוקים, ונשיקות, ואלן, ובכתה, וזה, וזה, וכל הדברים האלה. טוב, אני לא אוהב את זה. אני לא משנה את עמדתי, מי שמחבק מחבלים בעיניי הוא לא שותף לגיטימי, גם במצוקה פוליטית, לא משתפים שיתוף פעולה. אני כן בעד שיתוף פעולה עם ערבי ישראל, שיתוף פעולה פוליטי. הוא ערבי ישראלי. אין לי בעיה, אין לי בעיה, ואני חושב שלימין באופן עקרוני אין בעיה לשיתוף פעולה עם חברי כנסת ערבים, אבל מי שמחבק מחבלים לא בבית ספרי, זו דעתי. אני לא אשכח את הקמפיין של הליכוד בבחירות האחרונות נגדנו, הם הציעו כמה מיליוני שקלים, בחרתם עוצמה, בחרתם באחמד טיבי, קיבלתם את אחמד טיבי. אני חושב שמישהו בליכוד צריך לשלוח לנו התנצלות. אתה צודק, אתה צודק. בחרת מחר, קיבלת אבא. רגע. בחרת מחר. וואו, איזה כולם, איזה תיאורים כולם. יודע למי אני הצבעתי. כולם תיאורים. קדימה. פוליטיקה זה פוליטיקה. ברגע שהמפלגות האלה הן מפלגות לגיטימיות בכנסת, אז הן לגיטימיות, ועובדה שהן... רגע, בלד לגיטימית? אתה היית בעד, לא יודע אם אתה אישית. רגע, בלד לגיטימית בעיניך? מה זה משנה? ברגע שיש מפלגה... אמרת הכל. לא, אני אומר... אז תתחבר למי שאתה רוצה לצוח אותך. בבקשה. למי שאתה רוצה להשמיד אותך. תראו, תגיד לי, איזה צורה יש שקמפיין שלהם אומרים שהם הולכים לשתף פעולה עם תומכי מחבלים? נו, וגם עכשיו עושים שהם לא יזבו עם ביבי. נכון? ואיזה צורה יש להם? אבל זאת הפוליטיקה, אז מה? לא, חרפה. רגע, שאחרים ישבו איתם יותר טוב. אז בשם זה בדיוק אותו מקום שמקבל פגיעה במשפחות שכולות מצד אחד, ולא מגנה פגיעה במשפחות שכולות מצד שני. וזה אותו מקום שמקבל התנהגות לא נורמטיבית בצד אחד, ואחרי זה לא מגנה בצד שני, וכל מיני דברים כאלה. ואותו דבר, אתה לא יכול, אם אתה פוסל מחבקי מחבלים, אז אתה פוסל מחבקי מחבלים, ואתה לא עושה קומבינות פוליטיות. אתה יודע למה אגב זה קשר פתאום? למה פתאום מותר לשבת? בשביל השרידות המשפטית והפוליטית של נתניהו, הוא מוכן להפר את השרידות. ידעתי, לא קשור. מחפשים את טהרת וצדקת הדרך, אבל אין לנו בעיה לתת לגיטימציה. אני חושבת שהשאלה המרכזית היא איך הן בכלל נשארות לגיטימיות כשאין להן שום בעיה להכריז על זה שהחיים שלנו בסכנה. אגב, מצוין. עכשיו השמאל יכול להקים באופן לגיטימי ממשלה עם הערבים, כי ביבי בעצם משתף איתם פעולה. יכול, אבל זה לא יקרה. אבל נסתכלו הטענות של הכל. היו יכולים, היו עושים. הוא צודק, נסתכלו הטענות. מה נתניהו יגיד מחר? נגמר. אתם פה הצבועים. הצביעות היא פה. הצביעות היא שלכם. שפוליטיקה... החוקים של הפוליטיקה הם שונים מאשר החוקים. כמו שהשמאל רצה, הסכים להסעיה כמעט... בשם הסרידות הפוליטית והמשפטית. הדבר היחיד שהייתי משתף פעולה עם מנסור עבאס זה להיות עורך דין שלו ולשלוח אותו ל-20 שנה עסקת טיעון בכיר. אגב, זה גם מה שנתניהו היה מוכן לעשות. אתה לארג', תדע לך, יש לך קטעים שאתה לארג'. גם את זה נתניהו היה מוכן לעשות. אין פרסומות, עוד אייטם, בבקשה. צביעות של בלפור.
צהל תקף הלילה מטרות צבאיות השייכות לכוח קודס האיראני ולצבא הסורי בתגובה להנחת המטענים בגבול עם סוריה בתוך שטח ישראל. אני שב ואומר לאויבינו, ישראל לא תסבול הפרות ריבונות בשום גזרה ולא תאפשר התעצמות מסוכנת בשום גבול. המשטר הסורי הוא הנושא לאחריות לכל מה שנעשה משטחו ובשטחו. טוב, עם סוריה אנחנו חזקים, גיבורים, קוראים להם את הצורה. חיזבאללה אנחנו עדיין מורתעים בגלל שהרגו איזה חיזבאלון, סליחה שאני מדבר בזלזול ג'וש. לא, אל תגזים, מינון, אל תגזים. אתה רגיש היום. לא, אל תגזים. אתה פגיע, כל הכבוד. ואתה טעון. אתה לא תהפוך אותי לאוהד של אויבי ישראל, עם כל הכבוד. לא, לא, אבל יש איזה דיבור לא לזלזל באויבינו וכל מיני דברים כאלה. יש דיבור כזה. לא, לא צריך לזלזל באמת באויבים. אבל אתה יודע שכבר תקופה לא היה כל כך הרבה דיבורים על איראן. ורציתי לסיים שבעזה בכלל אנחנו יורים, אנחנו אומרים שזה ברקים. בדיונות, בדיונות. אני רוצה להגיד שגנץ, בניגוד לזה שכל הזמן צוחקים, אני חושב שהוא אדם שבסופו של דבר בתפקיד הזה הוא בסדר גמור. הוא בסדר גמור, ולפי דעתי הוא גם מסתדר מאוד יפה עם ביבי. והכל בסדר. הוא יכול להיות ראש ממשלה חליפי טוב, לא? לא יודע, לא מה. רגע. בלי שטיקים ובלי טריקים. מה הבעיה? הוא אדם בסדר גמור. כשהוא לצד ביבי הוא ממש מתאים. בני, אתה מאמין? אתה מאמין? לצידו של ביבי הוא מצוין. אתה מאמין שראש הממשלה יעמוד בהסכם שהוא חתם עם בני גנץ והוא... רגע, אתה שואל אותי בתור מה? אותך. בתור מה? אתה מאמין שאני אדם יעמוד בהסכם? אז כן. כן? כן. בבקשה. אבל אני אגיד לך, אם הוא כזה טוב, הוא לא יעמוד בהסכם, כי הוא יודע שגנץ טוב רק לידו, אז אסור לו, כי הוא אוהב את ישראל, והוא לא יפקיר את מה של מדינת ישראל. תגיד את זה בבלפור גם, בבקשה. לא, אם ביבי... אם ביבי ידריך אותו בצעדה, אז הכל יהיה בסדר. הבנתי. כי הוא אדם מיצוגי. לא, הוא פשוט אדם נורא שמעורר אמור. הוא אדם מיצוגי. יש לך אומץ להגיד את זה בבלפור? למה לא? כן? אני חושב שגנץ וביבי מסתדרים ממש טוב. אני לא מבין מה אתם רוצים. מה אתם רוצים? עובדה שהם מסתדרים מצוין. בסדר. טוב, עוד מישהו רוצה להגיד פה לעניין הזה? אגב, רק משפט אחד, זה לא משנה מי יהיה באמת שר הביטחון, אם זה גנץ או בנט או ביבי או ליבר... בצפון המדיניות שלנו נורמלית, והלוואי לו יהי שיהוו את זה לדרום, אז יכול להיות הרבה יותר טוב. כן, למרות ששוב אני אומר, עם חיזבאללה אנחנו נכנסנו פה לסיטואציה אסטרטגית מאוד בעייתית. אתה יודע שחיילים מורידים חולצות של צבא כשהם מסתובבים ליד הגבול, כשהם מגיעים הביתה בצפון, זה דבר מזעזע. בעיה קשה. טוב, יאללה, בואו נמשיך. אתה תסתום את הפה, אתה! אל תהיה, חבר הכנסת... תסתום את הפה, אתה! חבר הכנסת, בבקשה. תסתום את הפה! אחד מלוכלך כמוך! חבר הכנסת... אחד מלוכלך כמוך, תסתום! חבר הכנסת קני, בבקשה. אני קורא לך את זה פעם ראשונה, בבקשה. וופא אמרי! וופא אמר נרציחה ואתה מדבר על טרור, יא! תשתוק אתה! תשתוק! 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 טוב, תשתוק, תשתוק, הבנו, אבל בסוף הוא גם אמר שנהרגו שם 94 ערבים נהרגו השנה, נרצחו השנה במגזר הערבי, שזה מספר מטורף. מספר מטורף. אבל זה הדבר החשוב, על זה היה צריך להיות אייטם. לא על איזשהו עימות בין שלמה קראי לבין איימן עודה. לא, אני אגיד לך מה, אני רוצה לסבר את אוזנך, שבשנת 2018 הייתה הצבעה על חוק הקמת תחנות משטרה במגזר הערבי. אתה יודע מי הצביע נגד? כל חברי הרשימה המשותפת. אני אגיד לך עכשיו... במרץ. שני דברים. קודם כל, זה לא 94, האמת היא זה לא 94, זה 79. אלה הנתונים. זאת אומרת, לפעמים קצת מפרידים, שזה המון. אוקיי, שנה שעברה היו 91 נרצחים בכל המגזר הערבי, שזה השנת השיא. ואנחנו עוד חודש לקראת סיום השנה, והמספרים מתחילים להגיע לכיוון הזה. אבל יש פה באמת זעקה אמיתית של הרשימה המשותפת, שתמיד, במיוחד באולפנים פה, אומרים שכל מי שמעניין אותם זה רק העניין הלאומי, הפלסטיני וכו'. פה יש כאן, הם צועקים זעקה אמיתית. השבוע נרצחה מישהי בדם קר, בלב עיר, על ידי אדם שכל הרשויות ידעו שהוא מסוכן, שהמשטרה ידע טוב מאוד שהוא מעוניין לפגוע בה. זה בעיה כללית, זה קורה אצל היהודים. אז למה קורה גם במגזר היהודי? אתה יודע כמה אנשים יהודיות נרצחו בחודשים האחרונים? אתה לא מתייחס למה שאמרתי על ההצבעה הזאת בכנסת, שהוא הצביע נגד תחנות משטרה בערים ערביות. זה לא היה נגד תחנות משטרה, לא. אני רק אסביר את החוק. זה לא היה קראו לזה. החוק היה להפקיע אדמות לכל צורך שהמדינה רצה, לא דווקא לתחנת משטרה. ולזה הם התנגדו. אבל הם לא התנגדו לזה שהיום מקימים תחנות
משטרה ערביות, לא, חלק מהרשימה המשותפת כן, אבל יש כאלה שתומכים בזה, ואכן מאז 2015 הוא... עדיין חלק מהרשימה המשותפת מתנגדת להקמת תחנות משטרה? כן, אני אגיד לך, אני אסביר לך גם למה, כי הם מפחדים משיטור יתר. ועדיין... ברגע שאתה שם משטרה, ואין גם מקום... מה שיטור יתר? ועדיין המנהיגים של המפלגות האלה לא עוזרים בכלום. מה שראינו עכשיו את איימן עודה... למה אתה אומר שטויות? תן לי להסביר. איימן עודה, אתה ראית אותו שזה הכל משחק. מה? זה הכל משחק. מאיפה אתה מבין את זה? זה משחק? הוא זועק פה זעקה ולגיד זה משחק בעיניך. הוא מכניס את עצמו לתוך את זה. אה, הוא מכניס את עצמו. אבל מה זה עוזר שהוא עומד וצועק? גם אני יכול לעמוד והנה, אני זועק עכשיו. אתה יודע מה זה עוזר? ראש הממשלה בעצמו, זה לא לדבר. אבל הוא לא יכול להגיד זה משחק. הוא יכול, תראה איך הוא אומר. כי חוץ מאשר הוא מדבר ולעשות... אתה משחק, אתה שחקן. ג'וש, אתה שחקן, אני לא פוליטיקאי. אני קורא אותך לסדר פעם ראשונה. רגע, רגע. בבקשה. ברגע שאדם מוציא את כל האנרגיות שלו על משחק, על לא משחק, על לדבר בצורה דרמטית בטלוויזיה. זה התפקיד שלו, אבל הוא חבר כנסת, הוא אמר. אבל ג'וש, אז מה? אז מה זה עוזר? אה, ביבי לא אמר את המשחק? מה זה עוזר? ג'וש, יש לנו. יש מישהו שהוא בעד לרצוח אנשים? ודאי שלא, אבל העובדה שהמדינה לא עשתה כלום עד עכשיו. סליחה, סליחה. לא, לא, לא. גם הם לא עשו כלום. אי אפשר לאכול את העוגה ולהשאיר אותה שלמה. זאת אומרת, אי אפשר כל הזמן להתנגד שיאכפו סוף סוף את החוק, ושיקיימו את שלטון החוק בכל מיני יישובים ערבים, ואז פתאום להגיד, היי, מה עושים לנו? מה קורה כאן? אין חוק, אין דין ואין דיין. צריך להיות שיטור, וצריכה להיות אכיפה, ולצערנו משטרת ישראל עדיין מפחדת, ואתה יודע את זה מצוין ככתב משטרה, להיכנס לכל מיני מקומות. גם ליצהר. טוב, מח"ש הגישה כתב אישום נגד קצין מג"ב בגין תקיפת אזרח חרדי. ג'וש, אתה מכיר את הפרטים? ודאי. דבר. האירוע הזה היה באפריל. כן. אחרי הפגנה הסוערת שהתרחשה כמה רחובות סמוכים מהמקום שאנחנו רואים, חזרה פלוגת מג"ב הזאת בחזרה לבסיסה. נתקלה ביהודי הנחמד הזה, דוב פרנקל, במקרה גם הוא גם עורך דין, ובמקרה הוא גם בחסידות תולדות אהרון. וקצין המג"ב הזה פשוט החליט שהוא לא בא לו טוב בעליין. וכמו שאנחנו רואים, העיף אותו בחוזקה בעוצמה, כמה מטרים. והיום הגישו כתב אישום. היו התפרעויות קצת בבני ברק בעקבות הדבר הזה, לא? לא, לא, לא יודעים. לא, לא, לא. לא, אוקיי. לא על זה. אבל מה שהכי מטריף אותי פה... הנה, מאורות פרצו הלילה בין תושבים לכוחות המשטרה בבני ברק. כן, אבל לא על זה, לא על הרקע הזה. אוקיי. מה שהכי מטריף אותי פה זה הקצין הזה כמובן שהוא בריון במדים, אבל יותר מטריד אותי, כל שאר השוטרים... רגע, איך אתה יודע שהוא בריון במדים? כי הוא בריון, אתה לא רואה מה הוא עושה. הקצין הזה הוא בריון במדים. מה? האיש הזה הוא בריון במדים. לא, דבר נפלא, לא משנה מה האיש הזה הוא בריון במדים. לא קרה שום דבר! האיש הזה הוא בריון במדים. אני חושב שזה לא... הדבר הזה הוא לא בעיניי ראוי בכלל לזה. בסדר, אז קורה, נו, מה לזה? מה קורה? קורה לדחוף מישהו ככה. קורה שדחפים מישהו ככה. לא, אין לך מזמן בלעדה. יודע מה שהתחפו אותך. רגע, רגע, רגע. קורה, סליחה, רבותיי. אז קורה. רבותיי, זה לא בסדר. אני מפסיק את התוכנית. מה זה? שיפי חריטן, בבקשה. בלעד המה. אדם שדוחף מישהו כי הוא הפריע לו לזוז או שהוא הלך, לא אדם שמעיף כמה מטרים וגורם לו לשפשופים ובריונים חבריו שהלכו לידו וראו אדם, נניח שהוא דחף אותו בלהט משהו. רואים אדם שרוע על הרצפה ואומרים לו לך הביתה במקום להגיש לו עזרה, אז הדוחף וחבריו הם חבורת בריונים ולהגיד על כזה דבר קורה, תסתכל על התמונות ותגיד לי אם אפשר, תראה, תראה. זה קורה? זה קורה? יודע מה? אני לא הייתי רוצה להיות שם. אוקיי. אבל בסדר, טוב. איך הם אומרים? זה מזכיר לנו תקופות אפל לסדר. אני כל כך אוהב אותך, אבל לפעמים אני ממש לא מבין אותך. מה זה קורה? ואתה יודעים מה הבעיה היותר קשה בזה? שזה קרה יותר מדי פעמים, ומח"ש פחות מדי פעמים הגישה כתב אישום נגד שוטרים אלימים. אגב, שוטר כזה לא צריך להיות במשטרה. יודע מה? יותר מזה, מי היה מאמין לדוב פרנקל אם לא הייתה שם במקרה מצלמת אבטחה? אף אחד לא היה מעז להאמין לו, כי הקצינים הללו, אגב, בחקירה, אף אחד, השוטר אמר, מה פתאום, זה לא אני, זה מישהו אחר, האנשים פתאום לא זיהו מי זה הבחור. שתבין, עכשיו זה לא תפוח רק, רגע, עכשיו זה לא תפוח רק, רגע, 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 איפה שיש משטרה, מה היית אומר? גם אם זה אני הייתי, לא, זה קורה, הייתי כאן, מחבק את השוטר, אומר לו תודה רבה, לא, אבל איפה שיש שוטר, תשמעו, אני למדתי את זה, ראיתי את זה בארצות, אני דווקא בצרפת ראיתי את זה, איפה שיש שוטרים, אתה אמור לברוח, כי שוטרים, ממש לא, אנחנו לא נברח משוטרים, אנחנו לא נברח משוטרים, ושוטר כזה שמתנהג ככה
הוא בריון במדים וצריך להעיף אותו, והוא לא תפוח רקוב. כל הפלוגה הזאת שלו היא גם תפוחים רקובים. מציאץ. מציאץ. מיצי, דפנה ליאל, אחרי הנאום שעורר סערה, המשנה ליועמ"ש דינה זילבר תשתתף ביום שני הבא בדיון בוועדה לביקורת המדינה בראשות אופר שלח, שיעסוק במינוי בכירים בשירות הציבורי ובהם הפרקליט והמפכ"ל. אגב, היא הזמינה את עצמה, היא לא... אבל נדמה לי, אני שמעתי בחדשות לפני שבאתי שזה בסוף בוטל הדבר הזה, שהתעוררה, אני לא יודע, כן? נדמה לי. כן, כן. נקווה שאתה צודק, כי במקרה של הגברת מהמקפצה, פשוט מהמקפצה היא עושה את זה. והאמת היא, הבושה זה לא שלה, אלא של כל נבחרי הציבור, כולל כולם, גם שקד וגם הליכודניקים, כולם, שלא הזיזו את הדבר הזה ממשרד המשפטים. היא הייתה צריכה להיות מתמודדת במרץ, לא במשרד המשפטים. אבל ביבי ענה לה, שוב אני חוזר לשבחי ביבי, ביבי ענה לה בדברים שלו, כשעיתונאית שאלה אותו על הדבר הזה, הוא ענה על מה שהיא אמרה לו על הפייק. הלו, הוא ראש ממשלה, הוא לא צייצן, הוא היה צריך לפטר אותה, לזרוק אותה, מה זה ענה לה? מה זה ענה לה? זה מראה שהוא דמוקרט וליברל. הוא לא צייצן. אני אסביר לך משהו, איתמר, על תקופת השלטון של ביבי. זה לא לשלוט, זה לפקוט. והרי הם יכולים הרי לפטר אותה. הרי רק לפני חודשיים הוא העריך לה את הכהונה. אי אפשר לפטר אותה. רק לפני חודשיים הממשלה העריכה לדינה זילבר את הכהונה. אז עכשיו נוח להם. רגע, אתם נוח להם. נראות שזה ועדה לפיתורים, לפטר את החייל הזה, לפטר את החודש. בריינר צודק. ביבי אמר. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. בואו נתקתק. סע. אמש אשתי חזרה ממטווח, ויש הרבה שמרימים גבה כשאיילה בן גביר, רעייתי המתוקה והאהובה, הולכת עם אקדח ככה כאשר היא מורה ומלמדת, אבל נשק לנשים זה דבר מאוד מאוד חשוב בימים הללו. חשוב שנשים ידעו להגן על עצמם, במיוחד בכבישים מוכי הטרור ביהודה ושומרון. כל הכבוד אשתי החמודה והמתוקה, בהצלחה. יש כיכר קטנה בירושלים שנקראת כיכר יולנדה הרמר, ואף אחד לא יודע מי זאת. היא הייתה המרגלת הישראלית הראשונה, היא עבדה בשירות המוסד ועוד לפני קום המדינה, ומיכאל בר זוהר כתב עכשיו ספר על נשים בשירות המוסד, וזה פשוט וואו, זהו. טוב, אז הנה תורי גם כן לומר תודה, כי באמת מרגש בעיניי, וסליחה שאני נשמעת מאוד רגשנית ומאוד אישה, אבל בדמות שאני, לבוא ולשבת בפאנל שהוא לא רק חרדים עשו וחרדים לא עשו, אז א', תודה על זה, וב', ליבי עם כל ההורים והאימהות כמוני שיושבים ומחכים לאקורדיונים, תהיו חזקים וחזקות. אני רוצה לחזור לחרפה שהייתה אתמול בערב מול הבית של משפחת פרקש בקיסריה. אדוני ראש הממשלה, אתה התקשרת לאבא של אלור עזריה, ואיתו דיברת, והתנצלת בפניו על התנהלות של החקירה. תתקשר בבקשה למשפחת פרקש, ההורים של תום, שכנים שלך, ותתנצל בפניהם ותבהיר להם שהמעשים הללו הם מגונים בעיניך וצריך לדחות אותם בשתי ידיים. איך אתה יודע שיש לו את הטלפון? שילך ידפוק בדלת. לא, טלפון. שילך. יש לנו חצי דקה, אז חנה גופר כותבת לגבי מינוי אפי איתם, שבשמאל אומרים מה הקשר שלו, גם אתה אמרת מה הוא קשור לזה, אז מתברר שאימא שלו, אסתר פיין, לחמה נגד הנאצים ביחידת מתנדבים לטווית, שרתה כאחות בתוך המלחמה ממש, תחת ידיה עברו מאות פצועים רוסים והרוגים, 3 שנים שרתה, קיבלה עוד הצטיינות בסוף המלחמה, למרות האנטישמיות בתוך הצבא הרוסי, כשחזרה ללטוויה התבררו ממדי אסון, לא נותר איש מהמשפחה, כתבה ספר בדרכי הסערה, ואחיו הבכור של אפי נולד ברוסיה בסוף המלחמה. אז... בקיצור, אולי גם אתם צריכים עכשיו להתנצל. תודה רבה שהייתם איתנו, תודה לאיתמר בן גביר, תודה לשפיחה ריטן, לבני ציפר, לג'וש בריינר. אנחנו בעזרת השם נהיה פה גם מחר, בשעה 9. אחרינו... גיל זה הסובר, אני רוצה להעביר אליו. רגע, קודם עדן הראל ב-10:30, רק שתדעו שתהיה פה עדן הראל. ועכשיו גיל ססובר, שלום גיל ססובר, אהלן.